הבאים לסטודיו שלי. עוד מעט אתם תראו איזה בלגן, איזה ברדק, מה שהולך פה. חבל על הזמן, אני בעצמי לא יודעת איך אני עובדת פה. אבל עכשיו אני עומדת ליד עוגה, מצלחתי למצוא איזה פינה, כדי לעמוד ליד עוגה שאני ממש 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 אוהבת. היא עוגה שאני עובדת עליה כבר חודש, והנושא שלה זה האופרה "כך עושות כולן" של מוצרט. זאת אחת האופרות האהובות והידועות, שבעצם הנושא שלה מדבר על נשים שבוגדות. וכל האופרה מדברת על זה שנשים הן בוגדות, הנשים מתכחשות לזה, ובסוף האמת יוצאת לאור, ולכן כל העוגה הזאת, החלטתי להקדיש אותה לנושא הנשי. וכל העוגה, בכל קומה יש נושא שקשור לנשים. אז קודם כל יש פה בקומה הראשונה, אתם יכולים לראות את האישה שתופסת את החלק המרכזי עם הסמלה. השתמשתי בו בטכניקות מיוחדות שאני אדבר עליהן אולי אחר כך. יש פה בקומה השנייה את השמלות ערב עם החמוקיים שיוצאים החוצה עם המחשוף הגדול. כמו שאתם רואים, כל אחת מהן קיבלה מין חלון כזה, שקצת מזכיר את החלונות האדומים באמסטרדם, ודווקא בגלל שזה כל כך מזכיר, אני הלכתי על צבע ירוק כדי לנטרל לגמרי את האדום מהראש, אבל זה אותו רעיון, וזה משהו שככה דווקא עלה לי במחשבה רק אחרי שעשיתי את זה בכלל. בקומה השלישית יש לנו כמובן את המכוך שמאוד מאוד מאפיין את המאה ה-19 וגם חלק מהמאה ה-20 ואת כל סמלות האופרה למיניהם. ובקומה האחרונה זאת הפתעה, כי אני עדיין עובדת על העוגה הזאת, עוד לא סיימתי אותה, ואתם כבר בתערוכה יכולים לראות על מה מדובר, אבל פה היא עדיין בעבודה, ועוד מעט אני אראה לכם איזשהו קטע קטן של עבודה על העוגה הזו, איזשהו טיפ כזה של מה לעשות ואיך להכין את העוגה. זו באמת אחת העוגות אם לא אני מתה עליה, אני חושבת שהיא עוגה מאוד מאוד מיוחדת, מאוד מאפיינת ככה את האישיות שלי בפרטים הקטנים, יש פה הרבה מאוד עבודה על פרטים קטנים, ואני מקווה שאתם אוהבים אותה.